יפה, קרין, איך את נותנת דוגמה אישית, אה? מה, איזה שאלה, מה זאת אומרת? מה, וגם את, כאילו, הייתי בטוחה שתהיה חלשה מדי בשביל זה. סליחה? כאילו, את יודעת, רני ונינת, מסתבר שהתשוקה שם זה כמו שמעון פרס, כנראה יחיה לנצח. מה את אומרת? סליחה, לא, לא התכוונתי לפגוע בך. אה, אני בטוחה. תקשיבי, זה טיפונה, טיפונה, תיכף, טוב? לא ממש, ממש, בקטנה כזה. איי! יום, מה יש לך? מה קרה, קרין? כאב, אני בטוחה שצילה לא התכוונה לפגוע בך.